הגענו ל-MBK ויש פה הכל מהכל, מכל המחירים, מכל המינים. אפשר פה להתמקח עם כולם על כל דבר. שש קומות של כמעט הכל זיופים. הגענו לממלכת זיופי הטלפונים. יש פה כל טלפון אפשרי שאפשר לחשוב עליו, גלקסי, אייפונים, כל הטלפונים האפשריים, כל החיבורים האפשריים, כל המטעמים, כל הרמקולים, הכל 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 יש פה. עולם שלם. טיול קצר ב-MBK, קומה רביעית. יש פה בערך קומה של קילומטר ריבועי, אולי אפילו יותר, שמפוצץ בחנויות שמוכרות טלפונים. כל הסוגים של הטלפונים, רובם מזויפים אגב, אפשר לדעת על פי המחיר. ואייפון 6 ב-1900 שקל, 6S. יש גם כאלה. יש פה גם ישראלים. כל פעם שנראה שזה נגמר, נפתח עוד עולם חדש וגדול. בקר אמא אני לא אהיה את זה. פה יש מישהו שעושה לבד כיסויים. נפתחנו לעוד עולם גדול ורוצץ של הכל מהכל. סרטים מזויפים. אפשר לצלם בקומה הזאת בלבד, קומה 4 ב-MBK, לפחות שעה של סרט שיקיף פה את כל החנויות. בין היתר גם כן מוכרים פה משקאות ואוכל למי שמתעייף. וכמובן טלפונים ומספרי טלפון.
וקצת בגדים גם כאלה משורתי להתלבש, וברגע שנגמר הבגדים והשעונים, יש גם קצת מצלמות ורחפנים שאנשים פה מעיפים. ונפתחים לעוד חלק, ושוב מוכרים כאן כיסויים וטלפונים ורמקולים וכבלים מכל הסוגים וכל הדגמים. נמשך מטרים ארוכים לכל כיוון, גם לשם, גם לשם. אני אוכל את הציץ. סיימנו עוד מתחם, אז יש עוד מתחם. זה פשוט לא נגמר. יש פה חצובות במחיר מאוד מאוד זול. תורידו את המספר האחרון, זה בערך המחיר בשקלים. יש פה מונופודים וכיסויים, מצלמות, כל מה שרוצים יש פה. רמקולים מזויפים של בוס. ושוב טלפונים. יש פה גם הרבה משומשים במחירים טובים, אם למישהו לא אכפת משומש. זהו, עולם שלם.
looking, thinking.